עץ היא מחלה נגיפית התוקפת את מערכת החיסון ועלולה לגרום לנזקים בריאותיים מתמשכים ואף למוות. המחלה נגרמת כתוצאה מהידבקות בווירוס ה-HIV. כ-35 מיליון אנשים ברחבי העולם הינם נשאים של הווירוס או אף חולים במחלה. על המחלה והנגיף הגורמים להידבקות ותפוצת המחלה בסרטון הבא. מחלת האיידס או הכשל החיסוני הנרכש הובחנה לראשונה בעצם ב-1981. המקרים הראשונים היו גברים צעירים בריאים שהובחנו עם דלקת ריאות נדירה שמופיעה רק באנשים עם פגיעה במערכת החיסון. הרופאים הבינו בשלב הזה שמדובר על פגיעה במערכת החיסון ולא ידעו מה גורם לה. בשלב הבא מהר מאוד התגלה הגורם לפגיעה במערכת החיסון שהוא בעצם וירוס. וירוס ה-HIV, וירוס הכשל החיסוני האנושי. הווירוס הזה, היום אנחנו יודעים איך אפשר להיחשף לווירוס הזה. הווירוס הזה בעצם עובר מאדם לאדם, או בדרכי מין, או במוצרי דם, או שהוא יכול לעבור מאם לעובר שלה במהלך הלידה, במהלך ההיריון והלידה, או לתינוק בזמן ההנקה. הווירוס הזה לא עובר במגע עם אור שלם, לא עובר במגע עם רוק או נוזלים אחרים של הגוף, ולכן אלה הגורמים היחידים שיכולים להעביר את הווירוס. ברגע שהווירוס נכנס לגוף האדם, וירוס ה-HIV בעצם מחפש תאים ספציפיים שהוא מזהה אותם, תאים סוג לימפוציטים CD4. התאים האלה שייכים לזרוע החשובה של מערכת החיסון. ברגע שהוא מזהה את התאים, הוא נצמד אליהם, מזריק את החומר הגנטי שלו לתוך התא, והחומר הגנטי הזה בעצם משתלב עם החומר הגנטי של התא שלנו. מהרגע הזה, הווירוס בעצם משתלט על התא, משתמש בו כדי לייצר את החלבונים שהוא צריך וכדי לשכפל את עצמו, וברגע שהוא מסיים, הוא משמיד את התא. השלב הזה יכול לקחת כמה שנים, ובשלב הזה הבן אדם לא בהכרח מרגיש חולה, הוא לא מרגיש בכלל את המחלה, והוא מכונה בעצם נשא של HIV במשך כל השנים האלה. אחרי 5-10 שנים, הווירוס הורס מספיק תאים של הזרוע הזו של מערכת החיסון, עד כדי כך שהוא מבטל את הפעילות שלה. בשלב הזה, הגוף כבר לא יכול להתמודד מול זיהומים שונים שתוקפים אותו, ואז מופיעים זיהומים נדירים כמו דלקת ריאות עם פטריה או דלקת קרום המוח שנגרמת על ידי טפיל. בשלב הזה, הנשא בעצם הופך להיות חולה איידס. בעבר החולים האלה היו מתים תוך זמן קצר. היום יש טיפול יעיל, ברגע שמישהו מאובחן ומקבל טיפול כמו שצריך, הוא לא יגיע לשלב האיידס, ובעצם התרופות האלה מאריכות היום את החיים בזמן ממושך. היום אנחנו יודעים שבעולם חיים כ-34 מיליון אנשים עם HIV, שני שליש מהם בעולם השלישי או במדינות אפריקה. כל שנה יש כ-2.5 מיליון מקרים חדשים, פחות או יותר שני מקרי תמותה מדי שנה, והמספרים האלה נשארים קבועים, לכן מספר האנשים בעולם נשאר קבוע בשנים האחרונות. בארץ, על פי נתוני משרד הבריאות, כ-6,500 אנשים הובחנו עם HIV מאז 1981. היום חיים בארץ 5,200 אנשים עם HIV, נמצאים במעקב וטיפול במרכזים השונים בארץ.